מה עוד הוא סיפר לך עליי? תגיד, מה, שמעתי שהתחלת להופיע בבמת חובבים, כמו שהמלצתי לך. מקסים. כן, אני הולך לעבור ליום שישי לסגור חצי ראשון, אז לסגור חצי שני, אז אני אפתח קופות בצוותא ולשרוף את כל המדינה. אתה רואה? נחמה, אתה רואה מה זה? בוא, אז זה, זאת הדרך, אתה מבין? לא כמוך, לא אחד שהולך ושוכב עם הבת של המפיק בשביל לקדם את הקריירה. ככה עושים את זה. וואלה, הלוואי שתצליח, אבל השוק קשה היום. קשה, כולם עושים סטנדאפ. זה יהיה הרבה יותר קשה שאני אתחיל לעשות. אסי, בוא צ'ייפר, בוא צ'ייפר. שנייה, נשמה, אני הולך שנייה עושה צ'ייסה. תגיד, היה לך קטע עם תמר? אה? בן זונה. או, מה יש לך? מאיפה זה בא? נחמה. תגיד לי, מה אתה מטומטם? מה אתה מפגר? מה אתה מרים ידיים? תגיד, הבאת אותה לכאן? תמיד היית דלוק עליי, הסתכלת על המבטים של הכלב והעזוב שלך. חתיכת סוטה, זה מה שאתה. אהבתי אותו, נכון. ואתה ידעת את זה, אז מה? ואני ראשון שראה אותה בהופעה היא, ובחר ללכת איתך ולהתחתן איתך. אז מה, אתה בלבייס אותי עכשיו? למה המחקה את כל ההודעות ששלחת לה? הסתכלתי לה בטלפון שלה, הייתה הודעה אחת ממך, כן. על מה פאקינג כן? על מה פאקינג כן? אתה אידיוט ומטומטם. ולא הגיעה לך אישה כמו תמר, לא הגיעה לך. הייתה לך את האישה הכי נאמנה בעולם. 20 שנה לא מצליח למצוא מישהי כמוה. עכשיו אתה מלכלך עליה? למה מחקה את ההודעות ממך, אסי?